אין לכם משחק, זה הפרק השני שלנו, איך צריכים ללמד דברים. היום אני אלמד אתכם כל מיני דברים מגניבים. אתם באים חופרים את זה ככה. לא כאילו חפרנים. ועכשיו אתם באים לוקחים, רגע אני אשים לפידים מסביב, לפידים. את השטח הזה אני אשאיר. וסתכלו, אתם באים, סתם לוקחים למשל את זה, לא משנה מה. ופלוס איפה? הנה זה. באים, שמים, לא משנה איך, אתם יכולים כאילו לצייר איכשהו, לא מבין איך עושים את זה, אבל אתם יכולים לצייר. עכשיו, אתם באים, לא משנה, שמים בלוק, עושים ככה, איך? ככה. טוב, אולי, כי אני לא זוכר את זה, איך עושים פשוט. שנייה. אתם באים איכשהו, שמים קיצור את זה. וואלה. באים ככה. לא בקיצור, אבל בא לי ללמד אותך שיטה טובה. הנה זה הציור כאילו. לא משנה. אולי זה לא זה הבלוק הנכון שנקחנו. וואלה, זה לא הבלוק הנכון, זה טעות שלי. הנה אתם יכולים כאילו לצייר. רואים? אתם פשוט מציירים. בלק. טוב. לא משנה זה צבע. עכשיו בא לי לא צבע הזו, בא לי צבע אחרת. לא. רציתי משהו אחר. לבן רציתי. ככה. הנה, רואים איזה ציור יצא לנו? יחשבו כאילו אתם איכשהו ציירתם, אבל לא זה ככה. אתם עשיתם. בואו אני אעשה. ילמד אתכם עוד שטח. כאן בערך. אתם שוברים. בערך. ככה. 4 בלוקים. די 4, בואו נראה, 1, 2, 3, לא, טעות שלי. 1, 2, 3, הנה כאן 3, ועוד נשבר עוד פעם אחת, נשים לפיד, וכן, אם אהבתם את זה, תשימו לייק, תרשמו גם לערוץ שלי ותרשמו תגובה בשביל זה. טוב, עושים ככה. אתם יכולים לצייר כאילו כל מיני צורות, אני רוצה להגיד לכם, זו שיטה טובה. עכשיו אני סתם אצייר משהו. הנה עכשיו אתם באים, לוקחים לו משנה בלוק. אם אתם רוצים שזה יצא רגיל, אתם באים לוקחים סתם בלוק. לא כבר קטנים, עכשיו גדולים, גדולים תיקחו כבר. לא משנה איזה, פשוט תיקחו, תשימו, ויצא לכם כאילו ציור. טוב, אם זה יפה לכם, לא יודעים, תקשטו איכשהו את הבית שלכם, כן? זה יפה מאוד, זה יותר טוב, אני אומר לכם, זה שיטה טובה, וזה יפה. טוב, אם אהבתם את הפרק שלי, שללמוד אתכם כל מיני דברים טובים, טוב, תרשמו לערוץ שלי, ופרק הבא ונעשה בו, נבנה בית עם אני ומאסטר פיפה גיימינג קיצור, אבל אנחנו נעשה בסרבר הזה, אנחנו נבנה בית גדול, לא בית, מגרש כדורגל, כן, תחליטו אתם, תרשמו לי באמת בתגובות בבקשה, תרשמו לי, כי אני מלמד אתכם דברים טובים. אם אני לא רואה תגובה, אני אולי אמחוק את הסרט, אני לא צוחק, אני אמחוק את הסרט, וזה סרט טוב שאני יכול ללמד אתכם דברים טובים. אז טוב, אם אהבתם את הסרט, תרשמו לערוץ שלי ותשימו לייק, ויאללה ביי.